אשר קונה ובחמור גם חמור ידע בחמור אבוס ועליו על כן על מה תתמהו ידידי לשם האגדה על חמור חמור מעולב גלול אל חמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל חמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל חמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל חמר לאוון גל יליל חטב יליל אין כבר אל כבר יביע עומר ומספרים תמיד עליו תחת את שקמה אותו אומר זה לזה כל בני הרב עם בוקר לשדה יצא פלח והחמור הלך עם הפח לשאוב מן העין אפנדי עם הקרס רץ לקרב והחמור על גב החוטב עצים שהוא טוען גלול את שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול את שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול את שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול את שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין כבר אל כבר יביע עומר ומספרים תמיד עליו תחת את שקמה אותו אומר זה לזה כל מערב גלול אל שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין כבר אל כבר יביע עומר ומספרים תמיד עליו תחת את שקמה אותו אומר זה לזה כל מערב גלול אל שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין גלול אל שמר לאוון גל יליל חטב יליל אין ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מתיאטרון גבעתיים מעל גבעה אחת רמה מרחק מה מן הים הגדול מה לא אמרו על החמור מה לא הזכירו מה לא היה אבא שלי היה אומר ועלינו הזה לחמר יענו ואי אפשר לתרגם ועליו, כמו ביידיש, רק ליידיש, עיראקית אפשר לתרגם רק ליידיש, ישיר. ו זה ווי, אוי ווי, זה ווי, זה ווי, אוי ווי, המסכן החמור. מה אני אגיד לכם, לקחו את הבן אדם הזה שנקרא חמור, שמו אותו על ארבע, שמו עליו אוזניים, שמו עליו את מה שיש לו, וקראו לו חמור. ואתה אומר לעצמך, כמה בן אדם יכול לחכב בכל כך הרבה סיפורים? עובדה, החמור כמעט בכל סיפור, בכל עדה, ולא משנה מאיפה הוא בא, יש לו הכבוד המגיע לו בסיפור, ובמיוחד במוסר השכל. קודם כל, נגיד תודה לאנשים הנכבדים כאן, לצור, אשר על הפסנתר, ולברדינה כהן. הלא היא ממשפחת סולימן הגדול, המשפחה שידעה לשיר על חמורים, כל מדורה היה מה שנקרא, כל חמור היה חמור, חמור חדש. והיה שם את חופני, והיה שם את פיני, והיה שם את יזהר, והייתה אמא, שהיא שרה מנוע מאחורי הסולימן. מה אני אגיד לכם? הייתה אחת בירושלים, נתחיל בסיפורים לא על חמורים, תעזבו אתכם רגע אחת, שנעשה סדר בבלגן. הייתה אחת בירושלים שהיה לה המון בעיות, אבל הבעיה הכי חמורה שלה הייתה שכל פעם שהייתה יולדת לא לכם, יום, יומיים, עצוב, עצוב, משהו נורא. ששת הימים, ירושלים מתאחדת, היא אמרה, או, עכשיו אני אלך לרופאים היהודים, הם ירפאו אותי, ואז אני אוכל ללדת ואגדל ילדים. זה לא יכול להיות כל פעם שאני יולדת. איזה רופא היא לא ראתה, לא הצליחו לסדר לה את העניינים, עד שהיא אמרו לה, תשמעי, דווקא בירושלים, יש מוושווש אחד, מוושווש זה עושה לך ווש ווש באוזן, כזה, ווש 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 ווש, כזה, זה מוושווש. יענו זה עושה לך
לחשוש, מלחשש לך באוזן, היא הלכה אליו, הוא אמר לה, תשמעי, לחשש לה באוזן, הילד שיוולד לך באותו יום, ברגע שאת יולדת, אבל בשנייה, את חייבת לקרוא לו איזה שם מוזר, וככה מלאך המוות יתבלבל ויעזוב אותו. וואלה, נכנסה להיריון שמיני תשיעי, מגיע הרגע, איכשהו, אמרה, הסמין חמר, חמר, וואי, אמרו לה, יום, יומיים, שבוע, חודש, וואלה, שום דבר, הכל בסדר. היא חוזרת לחיים, היא הופכת להיות אישה מאושרת, 3 חודשים, שנה, היא מגדלת את הילד הזה כמו, מה זה, בהגנה מוחלטת מכל דבר, לא נותנת לו לצאת, לא נותנת לו להתקרב לשום דבר, לא מוציאה אותו מהבית, מלמד אותו דברים, וככה לאט לאט הוא מתחיל ללמוד לדבר, וכל פעם שהוא אומר משהו, אומרת לו, בראבו, חמר, בראבו, חמר, ומאושרת, והכל טוב בבית, ונהדר להם, והנה, היא מלמדת אותו עכשיו בספרים, היא מראה לו תמונות, היא אומרת לו, הדה פיל, פיל, יענו פיל. מאמא, הדה פיל. אז אומרת לו, פראבו, יחמר. והיא מראה לו דוב, היא אומרת לו, הדה דיב. אז הוא אומר לה, מאמא, מאמא, הדה דיב. והיא אומרת לו, פראבו, יחמר. וככה הם ממש מבסוטים, הכל טוב, הילד כבר גדל ומסודר, והיא אומרת, עכשיו אולי כבר הגיע הזמן קצת להוציא אותו, אמרה, אני אקח אותו לגן חיות, אני אראה לו את ה... שיראה את העולם, לקחה אותו לגן החיות התנ"כי, בירושלים, והנה הוא, הילד, אמר לה, מאמא, מאמא, הדה פיל, אמרת לו, יא בראבו, יא חמר, עוברים ליד הכלוב של הדובים, אמרה, מאמא, הדה דיב, אמרת לו, בראבו, יא חמר, עוברים ליד המשוכה הגדולה הזאת, עם רשת ענקית, עם ה... בראבו יחמר. ועכשיו אנחנו עכשיו המוסר הסקל פה אומר שמה לעשות שאותו חמור בסיפור החמור הזה הוא אני, זה בעצם פירוש העניין לכל עניין, בגלל זה הוא מחכב בכל כך הרבה סיפורים, כי כל אחד איך שהוא אומר וואלק, איך שאני שמתי את עצמי בפינה ישר אמרו עליי את המקרה הזה. אני רוצה להזמין לבמה את המספרים, וכל אחד מומחה בתחום התמחותו החמורית. הראשון שבהם, ירושלמי, לא נורא, יהודה עצבה, בכבוד. והשני שבהם, שמי בר נתן, שמי בר נתן. שמי בר נתן יש לו מה שנקרא חוות החמורים, לא סתם. ואני מזמין לבמה את מוסה בן חיים, גם הוא ירושלמי, מה לעשות? ואני מזמין לבמה את יעקב ג'קי לוי, שגם הוא ירושלמי, מה לעשות? قالوا الحمار لو انت قالوا حتى قالوا عين انا يا فاب لو داتي ما زي عاد شي سمعتي اذا عشان بديكشن اخونا كيف قالوا تعالوا ربطاي יש אחד בארץ הזאת שכשהוא היה מספר סיפורים בכל ישראל בשנות ה-50 הזבובים ברחוב שטמפר בשוק הגדול של פתח תקווה היו נעצרים ישר על הרדיו פיליפס השחור של האבא שלי. היה לנו רדיו פיליפס שחור כזה גדול ולא היה מנגן כלום כי לא היה חשמל, אבל האבא שלי אמר בבית של תרבות צריך שיהיה רדיו, למה אני אוהב לשמוע את ה-BBC World Service. ואז ישב הרדיו וכשהגיע החשמל הזבובים עברו מרחוב שטמפר והתיישבו לנו על הרדיו ושמעו את הסיפורים של האחד והיחיד דהוד אל נטור, אליהו נאוי.
מי רוצה לקפוץ בראש? אתה שם כמה מספרי סיפורים ביחד, ישר, דוז, כל אחד, אני, אתה עוד לא מספיק להגיע, יאללה, נגמר הערב. בבקשה, נראה. יודע מה, אני לא אתחיל בסיפור, אני רק אומר, אני מנחה תוכנית לילה בגלי צה"ל, שנקראת חמורי לילה, לא, אני עושה זה בהתנדבות, מה יש לי פה לפרסם? אני באמת חמור חינם, אני. ובכל שבוע אנחנו קובעים לעצמנו נושא, והנושא הזה זו מילה שאנחנו מעיפים אותה ככה, סתם, בתקווה שזה אכן יפעיל את הדמיון. ועשינו כבר תוכניות סיפורי לילה על נעליים, ועל עשירים ועניים, ועל שערים, ועל יום אחד אמרנו נעשה על חמורים. עכשיו, שם, פה אני הצעיר, נדמה לי. שם אני הזקן בחבורה, כל היתר גלצניקים בשירות צבאי. אמרו לי, איזה מין נושא מטופש זה, על מה אתה מדבר? רק העלינו את הנושא. מכשיר הפקס של גלי צהל קרס מראש. הכפלנו את התוכנית מיד משעתיים לארבע שעות. התדפקו על הטלפון שלנו מאות אנשים, ולכולם היה סיפור. רק אז הבנו, בעצם רק אז הבנתי אני את מה שאמר לי אבא שלי כשהייתי קטן. אבא שלי אמר לי, תדע לך ילד. לא יודע איך מתרגמים למרוקאית ינגלה, אבל הוא אמר לי, תדע לך ילד, יבוא יום שאתה תרצה להראות לילד שלך חמור, תצטרך לטלטל אותו לגן החיות. ואני בתור ילד חשבתי זה בדיחה. זה כמו שתאמרו היום לילד, יבוא יום שתרצו להראות לילד שלכם חתולה, ותצטרכו ללכת לגן החיות ולקנות כרטיס. ככה זה היה נשמע לי אז. והנה הבדיחה המוזרה של אבא שלי התגשמה. והבאח הסימפתי הזה, האנושי ביותר... באח זה ראשי תיבות של בעל חיים. זה לא יידיש, זה לא יידיש, הוא לא מדבר יידיש. הבאח הזה שבעיניי הוא האנושי ביותר מכל ההולכים על ארבע, וכשאני אומר אנושי, אני מתכוון במובן הטוב של המילה אנושי. שבכל חמשת אלפי השנים האחרונות שהייתם רוצים לראות סצנה אנושית, בתמונה, אם הייתה תמונה, הייתם רואים חמור. אם לא ליד העץ, מאחורי העץ. כן? הנה נעלם לנו. ובעצם הערב הזה הוא הומאז' לחמוראז'. וזה אני רוצה לפתוח. מה שטוב שאין גראז' לחמוראז'. שמי, אני רואה, לשמי יש חווה של חמורים. אתם רוצים לטייל על חמור? יש לו. יש. אבל דווקא הייתי רוצה להתייחס למה שאתה אומר. ראשית, אני חייב להגיד, החמור, אני קורא לזה זמן חמור. זמן חמור זה זמן של פעם. דוגמה, סבי שקבע עם סבתי, הוא קבע איתה באביב. הוא הגיע על חמור, המתינה לו תחילת הקיץ, אולי קצת אמצע הקיץ, רצה אליו במלמלה, והנה אני נמצא. בני קובע עם חברתו בזמן אוויר בפלאפון. הוא איחר כמה שניות, הם לא ביחד. זה זמן חמור. ימים של פעם, וכשאתה אמרת, היו כאלה שלא ידעו, אליי מגיעים פעמים אנשים ומבקרים, והנה זוג הורים, משכילים נראים, הולכים עם ילדם, ומאוד רוצים להשקיע בילדם, ומגיע זה הילד הקטן, הוא מביט על הקטן בחמורים, ואומר לאמו, אמא, תראי את הקטן, והאבא מיד קופץ, זה גוזל של חמור. האמא מזדעזעת, אומרת לו, איך אתה מדבר? זה גור של חמור. זה נעלם, את את נעלם. אז אם כבר נתחיל בחמורים, אז יש, שתדעו, חמור הזכר, נקבה יעתון, משאול מחפש האתונות למלך, וכמובן זה הקטן נקרא עיר, משום שזאת האמא נוערת, לאבא החמור נוער, והנה הקטן עיר, וזאת האמא פתח אומרת לבנה הקטן העיר, תאכל חמודי, אם תאכל, אתה תגדל ותהיה חמור גדול. האם משתלם? ואולי אני אמשיך את הסיפור ברצף, או יש מישהו. אתם יודעים, אני מטייל מדי פעם גם עם אנשים כאלו ואחרים, ויש איזו תופעה אצלנו, ובאחת הפעמים אני יושב עם איזה חבר בדואי, על קבר שייך סמוך אלינו, במקרה הזה שייך שהין, מולי נמצא עוד קבר שייך נבי רובין, בדרך לפלמחים,
מכיר עוד את סידני עלי וכן הלאה. ואני אומר לו, אתה יודע שכל הקברי שייח האלה, עת הגיעו הצלבנים לארץ, הגיעו, רצו להתגייס כנגדם, והציבו קברי שייח על הפסגות השולטות, כדי שאם יבואו עם ריצ'רד לברי, הם גם ימציאו וימציאו חג שנקרא עיד אל בטיח, חג האבטיחים. ואז יגיעו כולם לחגיגת האבטיחים, זמן הצלבנים מגיעים לארץ, וצבא עושה חפלה, לא יודע שמגיע הצלבנים, והנה גייסו צבא בעל כוחו. מקשיב לי קשב רב, הוא אומר לי, וואלה, לא מאמין. הוא אומר לו, תשמע, אפילו סמילנסקי כותב וכן הלאה, אומר לי, תראה, אני אספר לך באמת מין קבור שם, רק אל תגיד, אני סיפרתי לך. אמרתי לו, ספר. ואז הוא אומר, בעם אחד היה ילד קטן, אולי בן שנה. היה לו, אבא שלו נתן לו מתנה לילד בן שנה, חמור קטן, ג'חש, בן שנה, אבל חמור יפה, עם בס לבן פה, אוזניים גדול, איך ראה את הילד דבר ראשון? היה מבסוט. אמר לו, יא אבני, תעלה על החמור, נרכב לקבר שייך, תתפלל. עולה הילד על החמור, לוקח אותו לקבר שייך, אומר לו, יא אבני, תתפלל. ילד קטן, בן שנה, מן איפה לא לדעת, אומר, בבא. וככה כל יום לוקח אותו לקבר שייך במעלה הגבעה ואומר לו, יא אבני, תתפלל. והילד מסתכל על האבא ואומר לו, בבא. וככה כל יום בבא, בסוף הילד הגיע לגיל 10, כבר ידע להתפלל, וחזר אחרי אבא שלו, אללה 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 אל מוחמד רסול אללה. אלוהים אחד ויחיד ומוחמד משיכו. אמר, וואלה, אתה יודע להתפלל, תרכב עכשיו לבד לקבר שייך. וככה הוא רוכב כל יום לקבר שייך, ואיך הוא מסתכל על החמור שלו, חמור מסתכל עליו, שם אוזניים אחור, עם הבס הלבן פה, ישר אחרי הילד. אמר, וואלה, זה לא חמור רגיל. זה לא חמור רגיל. בדרך כלל חמור לא הולך אחרי בעל הבית שלו. בדרך כלל בעל הבית קורא לו איזה אבו סרחן או חמר, יעני מי ילך אחריו יריח אותו. אבל זה אמר, בלי אף אחד ידע, אני אקרא לו בשם. נגיד, אמר, אקרא לו זוויד. אמר לו, יאללה יא זוויד, לקבר שייך, להתפלל, שאף אחד לא ישמע. איך שמע את השם זוויד? לקח אוזניים אחורה, ורץ אחרי הילד, אמר, יאללה, זה לא חמור רגיל, זה שייך, בשבילי שייך זוויד. אמר לו, יש שייך זוויד להתפלל. וככה כל יום הוא והחמור שלו, השייך זוויד, הוא מתפללים, והולך, הוא מתפלל, ויום אחד כבר הילד גדול, בן 18, החמור בן 18, חוזר הביתה, אומר לו, אבא, יא אבני, היום אני לא אראה אותך אולי הרבה זמן. אומר לו, באמת ראיתי לבנים שלך קצת מקולקל, מה קרה? אומר, תראה, אתה תרכב למכה, תהיה חאג', לא אראה אותך הרבה זמן, הנה החורג', הסקיים, רכב אל שייר, דרך השיירות. עולה הילד על החמור בין ה-18, ובדרך למכה, רק עוזב את בית אביו, ואומר לו, ישיך זוויד, רכב אל שייר, לך אל דלך השיירות. והוא בדרך אל השיירות, והחמור עולה לגבעה, הוא מטפס, הוא מטפס, בן 18, נופל ומת. מביט עליו הילד ואומר לו, ישיך זוויד, תקום, תקום, למה אתה נפלת עכשיו? אל תעזוב אותי, החבר הכי טוב שלי. חמור, תקום, ישיך זוויד. חופר לי קצת בור ככה, שם את החמור, קצת אבנים, ובוכה, עוברים אנשים, אומרים לו, מי מת לך פה? אומר להם, שייך זוויד. שמעו, שייך זוויד, לא ראית נעליים, התחילו להתפלל. רצה להגיד להם, זה חמור, אמר, יותר טוב, נשתוק. אמרו לו, תגיד, השייך הזה הוא שייך גדול? אמרו, אלא, זה שייך כביר לאללה. אמרו, בושה קצת אבנים, יעשו לו בית ככה עם קשת. ועוד איזה ככה, עוד איזה מבנה כאן, אמרו לו, אתה לא תרכב למכה, אתה תשמור, תקבל כסף, גם תמכור קצת קולה, תהיה מה שנקרא וקף, שומר קצת על המקומות הקדושים. והוא ככה שומר, מרוויח, אנשים אמרו לו, תגיד, השייך הזה, אם נבקש ממנו בקשות, הוא ישמע אותנו? אמר, זה אוזניים שלו גדול, הוא שומע הכל. אמרו, אלא, זה אמר הבן שלי תתחתן, זה אמר הבת שלי תתחתן, זה אמר לו, אלי פצעים, קם בבוקר, אין פצעים. הוא, אלא, השייך הזה כביר לאללה, כבר התחילו לגור לידו, לא עברה חצי שנה, הוא אומר, עשיתי כפר מן החמור שלי, כפר שלם,
עליית שייך זועד, העלייה כבר, והוא במעלה הכפר מוכר, שואל אבא את האנשים, תגיד לי, ראיתם אולי את הבן שלי? איך נראה הבן שלך? הבן שלי נראה רגיל, הוא הרכב לשייר, איבדתי אותו, אבל יש לו חמור אחד עם בס לבן פה, אוזניים גדול, איך רואה אותו ישר צועק? אמר, זה לא ראינו, אבל יש שייך אחד גדול, שייך זועד, אתה תרכב לשם, אתה תתפלל, כמעט בטוח אולי תמצא אותו. הוא רוכר כבל שייר, כפר גדול, עולה במעלה, את מי הוא רואה? מתחיל הזהו זה, יאבני, יבאבא, יאבני, יבאבא, מתחבקים, מתנשקים. אומר לו, יאבני, אלך להתפלל, אומר לו, יבאבא, אל תלך עכשיו. אומר לו, למה? אומר, לא יכול להגיד לך. אומר לו, למה? אומר, בוא לצד אני אגיד לך. אומר לו, יבאבא, מין קבור שם, זה לא שייך זועד. אומר לו, מי יאבני? אומר לו, מין קבור שם, יבאבא, זה החמור שלי, הם לא יודעים. מביט עליו האבא, עיניים שלו נפתחו גדול, ואומר לו, לא. הוא משיב לו, וואלה. הולך, מתפלל, איך הוא חוזר, אומר לו, יבאבא, איך התפללת על השייך, שאתה יודע שהוא לא שייך, שהוא החמור שלי. אומר לו, יאבני, אתה זוכר מתי היית קטן, לקחתי אותך כל יום להתפלל, אומר, בטח, אללה, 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 מוחמד הרסול אללה. אומר, אז התפללת על החמור שלי, שהוא אבא של החמור שלך. וזה שסיפר לי את הסיפור, אומר לי, ואתה הוא מספר לי על הצלבנים ועל סמילנסקי, ואצלכם אומרים, אשרי המאמין, אז תן לי להאמין אפילו אם אני אתפלל על חמור. יא. אליהו. טוב, אני אתחיל מההתחלה. ידעתי שאתחיל מההתחלה, כמעט... הם מדברים כאן על חמורים, אבל בפלסטין אהובה, לא כל חמור היה חמור. הייתה חלוקה. קודם כל החמור המכובד, האציל, נקרא חמר אוברוסי, חמור כפריסינאי. זה היה גבוה יותר מכל החמורים. לבן, אור יפה. והוא היה משמש לרכיבה לאנשים חשובים, היו שמים עליו מרדעת, ברדעה. זה על סוס שמים עוקף, על חמור שמים מרדעת. אם... רצועות אור שיורדות ממנה עם רגליות נחושת כלל, עם כל מיני קישוטים, ומי שרוכב עליו הוא היה אמיר. היה החמור הכי עלוב, זה החמור המצרי. הוא היה קטן, נמוך, אפור. היה החמור הכי זול, הוא בקושי שימש לרכיבה, כי הרגליים של הרוכב כמעט הגיעו לארץ. אבל החמור הכי בזוי היה נקרא זמל. ועוד יותר, הנקבה שלו, זמלה. וכשרצו להגיד בערבית, מה אתם חושבים, כל מי שאני יודע, אני חבר כנסת, אז אומרים, או כל מן חטיזו על זמלה שר חייל, וכי כל מי ששם את התחת על זמלה נהיה פרש. ובכן, המוסלמים אינם שותים אלכוהול, אני מתכוון לדתיים. והנה מורה בבית ספר מוסלמי מלמד תלמידים שלו ואומר להם שהאלוהים אסר את האלכוהול. האלכוהול מטשטש את המחשבה, מסיח את דעתו של האדם מאלוהיו לדברים בטלים, הוא גם פוגע באורגניזם של הגוף. חיות שיש להם אינסטינקטים טבעיים, הם לעולם לא ישתו אלכוהול, אבל רק בן האדם, שהוא הפך לעבד ליצריו, והוא מושחת, הוא שותה אלכוהול, אבל זה אסור. תארו לעצמכם, קחו בקבוק מים ובקבוק ערק, והביאו לשם חמור, ממה הוא ישתה? אז המין מצביע, אומר לו, אוסטאז, המורה, ישרה בן אלמה, הוא ישתה מים. ואז המורה אומר לו, נכון. ולמה הוא ישתה מן המים? אז תלמיד אחר מרים יד ואומר, וואללה, אוסטאז, לאנו חמר,
מפני שהוא חמור. לי עצמי היה חלום של חמור. היה לנו בסוף שנות ה-20 בירושלים רופא יהודי שנקרא דוקטור קורקידי. אני חושב שאף אחד מכם זוכר אותו. והיה לו חמור, גפריסינאי, אוברוסי, אמיתי, יפה, עם כל הקיצ'וטים והעדיים והחרוזים. ואני הייתי מסתכל אליו, הייתי אומר, יא אללה, אולי ביום מן הימים יהיה גם לי חמור כזה. אפילו אם אצטרך להיות רופא, יעני. החלום הזה לא התגשם, ונאלצתי בדלת ברירה להסתפק בוולבו של עיריית באר שבע. היה חמור אחד שהחליט, חלס, מספיק, אני נגמר לי העניין, לא מוכן יותר להיות חמור. מה זה כל אחד עובר בדרך, יאללה יחמר, יאללה חמור, יאללה חמור. די, מה זה נגמר, די. הולך ברחוב, פוגש את השועל, אומר לו, היי החמור, מה העניינים? הוא לא יודע, אני עכשיו הולך להחליף. לא יהיה יותר חמור, אתה תראה. נכנס למשרד הפנים, פותח את הדלת, דופק ככה, עושה לו לפקיד, שלום, אני באתי להחליף. הוא אומר לו, מה? הוא אומר, אני כבר לא יותר חמור. הוא אומר לו, מה אתה רוצה להיות? הוא אומר לו, אני רוצה להיות דג. הוא אומר לו, אתה לא יכול. הוא אומר לו, מה זה לא יכול? הוא אומר לו, אתה לא יכול, אתה, יש לך אוזניים של חמור, רגליים של חמור, קול של חמור, אתה חמור, אין מה לעשות, אתה חמור. הוא אומר לו, לא, מדינה דמוקרטית, אני דג. מה אתה תגיד לי מה לעשות? לוקח תמונה, אומר לו, תשים תמונה, אני דג, הנה, תראה. מסתכל, הפקיד, אולי, יש לו תמונה של דג. הוא אומר לו, טוב, בסדר, אני אשים לך, לא, תביא את התעודת זהות שלך, מוציא לו את התמונה של התעודת זהות, שם לו את הדג, שם לו סטמפלי, יאללה, תלך. בבקשה, אומר לו, מה עכשיו? אומר לו, אתה דג. כתוב, הנה, יש לך תעודת זהות. מבסוט כזה, שם את התעודת זהות שלו ככה, פצל, שם את האוזניים ככה בצדדים, מסדר את עצמו כזה, יוצא לרחוב כזה. השואל אומר לו, איך אמור, מה? אומר לו, לא, זהו, זהו, נגמר. דג. אומר לו, איך? אומר לו, בבקשה, יש תעודה, תסתכל, הנה, דג. תסתכל, אומר לו, וואלה, באמת. תגיד, דג. אתה יודע לשחות? אומר לו, וואלה לא. אומר לו, אתה באמת חמור. אני רוצה לספר על חמורי ילדותי. וחמורי ילדותי, כמו שאמר אליהו בהתחלה, היה אחד מהם ספרותי, תיאורטי, ואחד מהם היה חמור קונקרטי מאין כמוהו. ואת שני החמורים האלה אני יכול להמשיל לשני הדברים האלה שעומדים על שולחן האוכל, המלח והפלפל. אני הכרתי חמור מלח, והכרתי חמור פלפל. אני אתחיל מהחמור הפלפל. כידוע לכם, בכל בית מזרחי טוב יש שיח פלפל שטה בגינה. למה? בעיקר לצורכי חינוך. זאת אומרת, כשאנחנו היינו מנבלים את הפה, או היינו מתחצפים לאחד המבוגרים, הסבא שלי רק היה מצביע על השיח עם הפלפלים האלה. שרוף את הלשון. כן. ולא היה צריך לעשות שום דבר חוץ מזה. כשהיה צריך עוד משהו, הוא מספר את הסיפור הבא, שהוא סיפור פולקלוריסטי טוניסאי, שאומר פעם היה איזה חמר ערבי, שהחמור שלו היה מתעקש ולא זז. הלך אל הקאדי, אמר לו, מה נעשה? אמר לו, קח פלפל שטה, ובמחילה תכניס לו באחוריו. כעבור 5 דקות, חזר ההוא מבוהל אל הקאדי ואמר לו, הכנסתי באחוריו, הוא רץ 100 קמ"ש. הוא אמר לו, שכחתי להגיד לך שאת השני תכניס לעצמך, שתוכל לתפוס אותו. והיה הסבא מספר לנו את זה תוך כדי מבט חודרני. באנו שנבין, נמשיך להתנהג כמו פושטקים, אנחנו נמצא את עצמנו עם אחד מהפלפלים המפוארים שגדלו לו בשיח בגינה, וככה פחדנו. מה קורה בהמשך? איך בכלל עדות המזרח נחשפים אחרי זה לאוכל החריף? מתישהו מרוב איומים אתה מסתקרן, וכשהסבא לא מסתכל אתה כותף בעצמך, מנסה, 3 ימים ו3 לילות אתה בוכה בכי תמרורים, אבל אתה מתחיל להתמכר לתא. הכל התחיל מפשוט סנקציה חינוכית שהפכה להיות תחביב. זה חמור הפלפל. אבל גם היה חמור מלח. היה אדם בשם חסן, טריפולטאי, באותה מעברה עצמה, בסדנאלי, שיש לי עליה סיפורים בכמויות. וחסן היה מוכר בריק. יודעים מה זה בריק? בריק זה בצק שדק ממנו אין. והוא
עגול כזה, ובאמצע שמים איזה שפחטל של מחית תפוחי אדמה עם פטרוזיליה או ביצה, והיה מגיע חסן עם עגלה רתומה לחמור, בעגלה מאחורה דוד של שמן רותח, כי זה, את הבריק צריך לתגן אותו בשמן עמוק ורותח, והוא משליך את הבריקים פנימה, ואז הנס היה קורה. את הבריקים מתוך השמן הרותח, חסן לא היה אוסף עם מלקחיים. למה? כי עוד בטריפולי הוא איבד את יד ימין שלו, והיה לו אנקול. הוא היה מוציא את הבריק מתוך השמן עם היד. עבורנו כילדים, הוא היה מוציא את הבריק מתוך השמן עם היד שלו, שהייתה אנקול כמו קפטן הוק. ואפילו מי שלא אהב בריק, היה עומד בתור ליד החמור שלו, לראות את הפלא הזה שחסן שולה מתוך השמן הרותח את הבריק והמלח. בריק בלי מלח לא עובד. אתה לוקח את הבריק חם ומעביר על העורף של החמור המזיע בימי אוגוסט במעברה סידניאלי, ויש לך חמור מלח וחמור פלפל ובריק טעים שחסן הוציא עם היד מתוך השמן הרותח. רחב לו סבא על חמור, נכדו הקט והצעיר, צעד ברגל מאחור. אמרו כולם פשוט נבזות, איך הזקן מעז לרכוב, בעוד הילד הפעוט נסחב ברגל אחריו. אי שם הרחק הרחק מפה, רחב לו נכד על חמור, רחב ונחת וסבור, נגרר ברגל מאחור. אמרו כולם לא ייתכן, איך הצעיר מעז לרקום, בעוד הסבא הזקן נסחב ברגל אחריו. אי שם הרחק בין השדות, ראו כולם עם בוקר אור, ראו את סבא ונכדו רוכבים יחדיו על החמור. אמרו כולם שניכם יחדיו, והחמור כל כך רזה, כיצד לא תתביישו לכם לרכוב על גב חמור כזה. אי שם הרחק הרחק מכאן, ראו כולם עם בוקר אור, זקן וילד מהלכים ועל גבם נוסעים חמור. אמרו כולם הנה עכשיו החגול בכי טוב יסתדר, חמור קטן נישא על גב, שני חמורים גדולים יותר. אחד פוגש את החבר שלו בימים שעבדו עם חמורים, אומר לו, וואלה, יש לי שני חמורים, לא מסתדר עם העבודה איתם. אומר לו החבר שלו, מה הבעיה? תקצץ לחמור אחד אוזן, יהיה לך חמור אחד קצוץ אוזן, וחמור אחד אוזניים שלמות. בסדר, אחרי שלושה ימים, פוגש אותו עוד פעם, רץ אליו בעל החמורים, אומר לו, שמע, ביום הראשון היה נפלא, אבל ביום השני עברנו ליד שייך בדר שם, איפה שהכנסת, הייתה קונצרטינה ממלחמת השחרור, חתכה את החמור עם האוזניים השלמות, בדיוק כמו החמור הראשון. מה לעשות? תציל אותי, אני לא מסתדר איתם בעבודה. אומר לו, מה הבעיה? תקצץ לחמור אחד חתיכה מהזנב, ויהיה לך חמור קצוץ זנב, וחמור עם זנב שלם. טוב, הולך. אחרי שלושה ימים, עוד פעם החבר רצה לו, שמה, היום הראשון היה נהדר, היום השני עברנו ליד אותה קונצרטינה, בדיוק חתך אותה מלמטה, את החמור עם הזנב השלם. מה לעשות? תציל אותי. אומר לו, שמה, יש לך מטר בבית? אומר לו, כן. אומר, תמדוד את הגובה של החמורים, אין בעולם שני חמורים אותו גובה. טוב. הולך, אחרי שבוע רואה אותו בעל החמורים מרחוק, רץ, מחבק אותו וזה, אומר לו, נו, מדעת? אומר לו, כן, אומר לו, אה, אומר לו, החמור הלבן יותר גבוה מהחמור השחור ב-20 סנטימטר. כמה מילים רק על היחס של הערבים לחמור. חמור, למשל, לא יינתן כמוהר לקלה. חמור לא ינתן ככופר נפש למשפחת ההרוג.
החמור לא יוביל חתן וכלה, מה שנקרא בערבית זפה, למקום החתונה, לטקס החתונה. וכך הלאה, נאמר, אדם שמת מבעידת חמור, לא מספידים אותו. לא מספידים אותו, כי זה נחשב... אתה יודע איך עושים לו הספד? אחרי שהוא מקבל את הבעידה של החמור עושים? לא מספידים אותו, כי זו נקרא כאילו מיטה של בושה. ובערבית אומרים, מה אנקר אל אסוואט, אלא סאוט אל-חמיר. זאת אומרת, קולו של החמור הוא המכוער בקולות. עכשיו... אתה יודע שיש אגודה שקמה להגן על הזכויות של החמור? כן, מעניין. בגלל כנראה... מי עומד בראשו? נכון, אתה צודק. חמור. הפתגם הערבי אומר, אל-חמר... יש כאלה שיודעים ערבית פה קצת? אנחנו נתרגם להם. אל-חמר, ולאו בין... ולאו בין אל-חיל רבה, החמור נשאר חמור, גם אם הוא יתחנך ויגדל בין סוסים. והפתגם השני אומר, התקרר בעלם לחמר, השינון מלמד גם את החמור. עכשיו, ומכאן בא הסיפור. ישב איש אחד מכובד, שמו אבו זיידון, עם בנו, ושוחחו בכלל על ענייני העולם, אבל דיברו בעיקר על הפרסומות שישנם היום בטלוויזיה וברחוב ובבית בכל מקום, ועל השפעתה המשחיתה של הפרסומות האלה על אנשים שמתפתים לפרסומות האלה והולכים וזבזים כספים. ואז כדי להמחיש אבו זיידון לבנו את כוונתו, את מה שהוא אמר, סיפר לו את הסיפור הבא. היה מלך, ולמלך הזה היה ג'חש. ג'חש זה עייר, חמור צעיר. כשאומרים תשתוק יא ג'חש, מתכוונים תשתוק יא גוזל עייר. ואת הג'חש הזה, המלך הזה, אהב אותו מאוד וגידל אותו בארמונו יחד עם ילדיו. יום אחד עלה בדעתו, קרא לאיזה שר ואמר לו, שמע, קח את החמור הזה ותעשה ממנו פילוסוף. השר לא רצה להעיר הערות או להתנגד, פחד מזעמו של המלך. אמר לו, טוב, אני אקח אותו, אבל תן לי 5 שנים כדי להחזיר לך את הג'חש הזה עם תעודת פילוסוף על הצוואר. לקח השר את החמור, והנה בלילה נפגש המלך עם אשתו. ישבו לדבר על ענייני הממלכה, וגם סיפר לה את הסיפור של השר שלקח את החמור, לקח על עצמו לעשות מהחמור פילוסוף. אמרה לו, מה בעלי, באמת, זו טעות גדולה לעשות מחמור פילוסוף. כשיש חמורים, עדיף שיש חמורים על ריבוי של פילוסופים בימינו. מוטב חמורים, ואל תעשה את השגיאות. מה שאני מציעה לך זה להפוך את הפילוסוף לחמור. ובאמת השר לך חשב לקחת אחד הפילוסופים שבמדינה, שם אותו באיזה חדר מבודד, באיזשהו מקום, אין לו לא פגישות ולא שיחות ולא כלום לבד. השאיר אותו וחשב איך עושים מהפילוסוף הזה חמור. יום אחד, סוחר אחד באותה עיר, פשט רגל, הפסיד את כל כספו, והוא השתגע. דעתו נטרפה עליו. והתחיל האיש הזה ללכת ברחובות ולצעוק. סבעה ושבעה עשרין. מה זה? 7
ועוד 7:20, וכך כל היום ברחובות צועק 7 ועוד 7:20. השר שמע את ציפורו של הסוחר הזה, בא, עצר אותו, לקח אותו ושמו אותו באותו חדר שנמצא הפילוסוף. ואז הסוחר הזה, המטורף הזה, התחיל יומם ולילה, מהבוקר עד חצות הלילה, לשנן לפילוסוף, 7:20. 7:20, וכך על מספר ימים, והפילוסוף איבד את הגיונו ודעתו. והתחיל זעק לעזרה. בהסר. פנה אליו הפילוסוף ואומר לו, שמע, אני נשבע לך בכבודי ובכבוד הנביאים, בכבוד הפילוסופים, נשבע לך בכבוד המלכים והשרים, נשבע לך בכבוד הסוחרים והמטורפים, וזה לא, איש לא הכריח אותי, ואני אומר את זה מרצוני, כי למדתי את זה היטב, שיננתי את זה היטב, ש7 ועוד 7 זה 20, וזה לא בכל מצב, בכל תנאים, המצב לא ישתנה, זו עובדה. המלך הנהן בראש, השר הנהן בראשו, ואמר את הפתגם, ואמר את התקרר, תקרר זה השינון, התקרר בעמל מן אלפילוסוף חמר, זאת אומרת השינון מלמד את הופך את הפילוסוף לחמור. ג'קי, אתה יכול להסביר לי, אתה הרי בענייני תנ"ך וזה, למה בלעם לא יכול היה לבוא על חמור? למה על אתון? מאיפה זה בא לו פתאום? למה? אתה, אני לא יודע אם התכוונת למה שאמרת עכשיו. אני אמרתי למה שהתכוונת. אני לא יודע אם התכוונת למה שאמרת עכשיו. הרי זה דבר שמפליא אותי כילד. כשאמרת לבוא על אתון ולבוא על חמור, אמרת משהו שמבחינה עברית תנכית, אמרת דבר מאוד טעון סקסואלית. אתה רואה? כל הדוסים חושבים רק על סקס, ואני לא יודע מאיפה זה בא להם. זה שהדבר הזה לא חמק מעיניהם של חזלנו, וחזל מתעסקים המון במערכת היחסים האינטימית שהייתה בין בלעם לאתונו. אתה רואה, אני הפסדתי קריירה גדולה מאוד מאז בית ספר נצח ישראל בנים בפתח תקווה. אתה עזבת את החינוך הדתי בגיל צעיר מדי, אתה מבין? לפני שהבנתי בין חמור לאתון. נשארת שם, וככל הנראה הוא כן בעל אתונו, אם נאמין לחזל. עכשיו, אתונו היא לא רק החמור המדבר היחידי שידוע לנו מההיסטוריה, היא גם מדברת יפה. הלא אנוכי אתונך, אשר רחבת עליי מעודך ועד היום הזה, ההסכן הסכנתי לעשות לך כה. רוב תלמידי בית הספר היום לא מסוגלים להבין טקסט של חמור, אתה מבין? אני מדבר איתך. זה שרוב התלמידים היום לא מסוגלים לקרוא את קהלת מלא, את אתונו של בלעם, רוב תלמידי בית הספר היום לא מסוגלים. עכשיו, מה החשש שלי מכל הסיפור הזה? הרי כבר אברהם אבינו, כשלוקח את בנו לעקדה, הוא חובש את חמורו. והוא נפרד מנערה ואומר להם, שבו לכם פה עם החמור, ואומרים כל המפרשים, עם משולים לחמור, איזה עם? לא אומרים לנו שהנערים האלה ממוצא קורדי דווקא, סליחה אם אני פוגע פה. עם משולים לחמור, לדעתי זה הנערים. זה העם שמשולים לחמור, כי הם נערים וההוא נוער, זה לא בדיחה אתנית. וכשאחרי יוסף, יוצאים והוא תומן להם שם את הגביע. איך הם מוצאים שהגביע תמון להם באמתחת בנימין? הם, כתוב במפורש, ויפתחו את החמורים במלון. הם החילו, ישראלים התחילו לעשות פדיחות בבתי מלון כבר אז, בספר בראשית. ישראלים מגיעים למלון, דברים לא טובים קורים, אתם יודעים, כבר אז. וכמעט בכל אחד מהסיפורים המכוננים בתורה, יש חמור. והרי ברור שכשהמשיח יבוא על החמור, יבואו חלק מהחמורים שלנו ויחפשו מה הייחוס. מה הייחוס לחמור ההוא, ואני חושש מאוד שהוא עלול להיות החלאה של אתונות. בירושלים אז אמרו שלעתיד לבוא המשיח תימני, החמור הלבן אשכנזי.
והעיראקי עושה דיו דיו. אפרופו יוסי, אבל בקשר לחמור שמדבר. לא, כי פתאום התנפלו עליך. לא, אין בעיה, אין בעיה. בקשר לחמור שמדבר, והוא הזכיר את ירושלים, אני חייב להזכיר שאני לא אשכח, ברחוב אגריפס בירושלים היו עגלות וסוסים וחמורים. זה היה רחוב... ליד קולנוע עדן. ליד קולנוע עדן, יפה, ג'קי. בקיצור, יום אחד, בשעה 19:00 בערך, בליל חורף כזה, הרחוב כולו ריק לגמרי. עובר איזה ירושלמי אחד שם, פתאום הוא שומע, שאלתי אל, מסתכל, שום דבר. מסתכל טוב, רק החמור של מוכר הקרח עם העגלה. מסתכל השפתיים של החמור, שאלתי אל. מה זה? אומר לו, שאלתי אל, אל תפחד, זה אני ירוחם. אני שמתתי לפני חודש, הורידו אותי פה, אני צריך 3 שנים עונש, קיבלתי להיות החמור של מוביל הקרח. אומר לו, מה אתה אומר, ירוחם? מה אתה אומר, מלטף אותו? אומר, תשמע, תעשה לי טובה, שאלתי אל. אומר לו, מה? אומר, תגיד לי, יושפה, מכה אותי מכות רצח, תגיד לו, דחילה, תעשה לי טובה, תדבר איתו. אומר לו, אבל אתה מדבר, למה שאתה לא תדבר איתו? אומר לו, השתגעת? אם הוא ידע שאני מדבר, הוא יבקש שאני אצעק לו גם קרח. זה היה בעדן לפני ירח, הוא אכל תימן בליל נשבה. התפללנו את פילת הדרך, ויצאנו כל המשפחה. את הפית הבטר מלצרנו, ושאבנו מים מן הבאר. ובשועה כולנו הסתתרנו, וביחד את הספרנו. אם כולנו ישו מי חסר. ישב המורי ניסים ירחם השם, אחריו ניסים ההם ירחם השם. אחריו מחם יגדל יסחריה ועסניה, סייצדיה מיכל חנן חנניה. וירוחם ורחמים, ברוך השם את העומים. והתינוק שלום צוחק בחלום, ואני אחותו מרים. והחמור הקטן בלעם, והחמור הקטן בלעם. אבל אנו אין אבל אל פחד, בנו בנשק את הפרה. ועכשיו בעיר כולנו יחד מטיילים אנחנו בשורה. והעיר דוהרת ומשקשקת וצועק המון אם הוא נחיש. השוטר מרים ידו בשקט, והתנועה לחץ אישה נצגת. כי עוברים אנחנו את הכביש, את הכביש, את הכביש, את הכביש. עובר מורי יוסף, אחריו ניסימה האם ירחם השם. עוברים נחם יסחר יגדליה ועזניה, סייצדיה מיכאל חנן חנניה. וירוחם ורחמים, ברוך השם את העומים. והתינוק שלום צוחק בחלום, ואני אחותו מרים. והחמור הקטן בלעם,